על אף האבל, הטראומה והמלחמה, בקרוב מאוד תארכנה הבחירות לרשויות המקומיות. ואלו בחירות שהולכות להשפיע על החיים של כולנו, גם אחרי המלחמה, לעוד שנים קדימה. הרשות המקומית מנהלת לנו את החיים במגוון רחב של תחומים, וחלק לא מבוטל מהם נוגע לחופש שלנו. לנסוע בתחבורה ציבורית בשבת, לא לקיים אירועים בהפרדה מגדרית, הזכות לקבורה אזרחית ולפקח על התכנים החיצוניים שהילדים שלנו ילמדו בבית הספר. איך אפשר לדעת מה מצב החופש בעיר שלכם? טוב ששאלתם. בשביל זה יזמנו את מדד החופש העירוני של ישראל חופשית. זו השנה השישית שאנחנו עורכים ומפרסמים את המדד, שהוא הכלי האולטימטיבי לבוחר הליברלי. בעזרתו תוכלו לדעת מה רמת החופש בעיר שלכם, האם המצב ישתפר או יידרדר מבחינת יחסי דת ועיר, ואיך אתם ביחס לערים השכנות. והכי חשוב, תוכלו למנף את המסקנות לפעולה ממשית בקלפי. הנה הצצה לדירוג המפורט שלנו. אנחנו בוחנים 11 קטגוריות בלא פחות מ-31 ערים. אפשר לראות מי נותנת בראש ומי מדשדשת בתחתית הטבלה בשנה הנוכחית, וגם 6 שנים אחורה. תראו למשל איך רמת גן השתפרה משנה לשנה, ולעומתה בוז לחיפה שהידרדרה משמעותית בלא מעט קטגוריות. הבחירות הקרובות לרשויות המקומיות שיתקיימו ב-27 בפברואר הן צומת מכריע במאבק על החופש והליברליות שלנו. תהיו אקטיביים, תלמדו על המתמודדים בעיר שלכם ותדרשו מהם לענות על שאלה פשוטה. האם תשמרו על העיר שלנו חופשית וליברלית? חפשו בגוגל מדד החופש העירוני. ישראל חופשית מתחילה בעיר.